שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, העניינים, תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! אהלן, ערב טוב. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? ברוך השם, איך אתה? בסדר, ברוך השם, כן, תרוך. מוכן לקרב? כן? יופי. אפשר להתחיל. נירה שניידרמן! כמה זמן לא היית פה, באיזה ג'קט דפקת, יאללה. כיף נגיד. מה קורה? לא רע בכלל. כן? אני לא מתלוננת היום. את טוב, את תמיד נראית זוהרת, מאושרת, טוב לך. למרות כל הבעיות הכלכליות והעסק שלך, אנחנו לא נדבר על זה היום, הכל טוב, הכל. אולי נדבר על זה קצת, אולי נדבר על זה קצת, כי אנחנו מדברים על הקורונה, כמובן, אי אפשר להתעלם מהקורונה. תראו מי הגיע בפעם הראשונה לשולחן הזה, רפי פרלשטיין! רפי, מה קורה? מה העניינים? בוא, תספר לנו מי אתה, מה אתה, איך הגעת, איך נחתת בעצם על הכיסא הזה? מאיפה באת? במשך 5 שנים הייתי עיתונאי, היום יועץ תקשורת למספר גופים, ושמח להיות פה. איפה היית עיתונאי? במגזר החרדי או...? ידיעות ירושלים. ידיעות ירושלים, חילוני. מגיש תוכנית ערב ברדיו גולי ישראל וברדיו קול ברמה. אוקיי, ואתה, מה אתה, חסיד, ליטאי? חסיד, ואני נוהג לכנות את עצמי חרדי לפי דעתי. כלומר, זה סוג של פרילנס? כן? חרדי פרילנס? מעניין, זה מתרבה, זה גם בקרב החרדים קוראים דברים מעניינים. אוקיי, תודה, ברוך הבא, שיהיה בהצלחה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו ג'וש בריינר, המכונה יהושע. ערב טוב, אני חושב שהערב בפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא ינון מגל. למה? לא יודע למה. אתה לא עוקב? לא הייתי היום בטוויטר, סליחה. אני ראיתי שבבלפור יש אווירה שגורסת שינון מגל הוא שמאלני, והציונות הדתית הם שמאלנים, ולכן אני מברך את ינון. וריקלין, עמית. ואני רוצה לברך את ינון, אני הצטרפותו למחנה. אל תדאג, הסר דאגה מלבך, יאיר נתניהו, אתה תצטרך עוד לצעוק פה היום. אל תחשוב, אל תעלה בלבך ספקות, בסדר? ג'וש בריינר. אני אוהב שאנחנו יורים בתוך האספרסו, ינון. יפה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ומבחינתכם, בואו נתחיל. Excuse me. Hey, excuse me. I work for Black Lives Matter. I'm sorry. I work for Black Lives Matter. I'm sorry that I scared you. But since I work for that company, my CEO has told me to come out today and to bring you on your knees because you have white privilege. So if they see that a white person is getting on their knees, that shows solidarity for the situation. The situation. And could you just please apologize for, you know, for your white privilege? Just apologize? I am. I'm trying to think of the right words to say because that's a big thing to say. It's big. יש בזה סוג של אונס בדבר הזה. זה לגמרי, לגמרי. זה תמיד, יש גם תמונות, אני לא יודע אם יש לנו אותם פה, של לבנים מנשקים נעליים של שחורים, וזה תמיד מגיע במלחמות למקומות של אונס וביזה, והשפלות ואלימות ברמה הכי בסיסית, הכי כאילו נמוכה שיכולה להיות. ואז אני שואלת, אנחנו מסתכלים על זה, ומצקצקים ועושים יואו, וזה לא להאמין, וזה באמריקה הגדולה, ולאן זה הולך הדבר הזה? זה הרי לא להאמין. זה לא להאמין. זה הקורונה, מה שהיא עשתה להם שם, זה הפינאץ של הפינאץ לעומת הכאוס המטורף שיש, זה לראות ולא להאמין, ואנחנו כאילו, זה עובר לידינו, זה עובר לידינו, וזה לא יכול, זה כאילו, איפה הנשיא שלהם? או שאנחנו כל כך... אז האמת, היסטורית כמעט כל 10 שנים יש סיבוב כזה של לבנים ושחורים, ככל שאנחנו יותר נכנסים לעידן הרשתות החברתיות והפלאפונים, אז אנחנו מקבלים כאלה דברים הזויים ומפחידים עוד יותר. תמונה כזאת ב-2020? עוד יותר, וואו. ממש מפחיד. אגב, Black Lives Matter, כאילו ימינה מהם זה אנטיפה, כאילו זה מאוד מאוד מפחידים. אני, וצריך לשתקור שגם הרגו פה בעלי חנויות, כלומר, הפחד הוא אדיר. ואגב, היסטורית גם, אני ממש שדיברתי עם אמריקאים לאורך היום ולאורך אתמול, כי יש לנו חברים בארצות הברית, אנשים אומרים שכמעט כל פעם זה בסוף התהפך, ודעת הקהל הייתה נגד המפגינים. ברור, כאילו, זה ברור. חציית כבדית. לא, וכשהם רואים את הדברים האלה, האינסטינקט של בן אדם לבן, כשהוא רואה את הדברים האלה, זה לחזק את האלה עם הרובים, כן, שבמרכז אמריקה, הם הולכים, אומרים שלום לחבר תת מקלע. הם לא מסתכלים על זה כאילו זה... כן, ג'וש, בבקשה. תראה, קודם כל, אני רוצה להגיד שהמחאה שם יצאה משליטה לחלוטין, זה אין ספק. ביזה בחנויות זה משהו שאף אחד לא תיאר לעצמו. לא, זה כל פעם קורה. לא, אבל לא ככה, כל כך הרבה ימים.
אף אחד לא שם על העוצר שהמשטרה שם המקומית מטילה. אבל צריך לשים את הדברים גם בפרופורציה שמנסים להסיט אותה חבריי מימין. כל הזמן מנסים להגיד שהמחאה שם היא מוסתת, היא מאורגנת על ידי אנטיפה, על ידי כל מיני ארגוני שמאל קיצוניים. לא, יש גם מחאות שהן אותנטיות. איך אתה יכול לשים את זה בפרופורציה? האם יש שם גם אנשים אנרכיסטים שרוצים להציג את המהומה הזאת? יש. אבל המחאה היא אמיתית, וזה לא רק שחורים נגד לבנים. לא, אבל יש שם, אני חושב שהטראמפיזם גורם פה לאסקלציה. כלומר, איך שאני מבין את זה, זה לא כתמול שלשום מבחינת מהומות, זה לא מה שראינו. זה לא מה שראינו, אבל אני חושב שזה יותר מהומות נגד המשטרה. זה יותר מהומות נגד מערכת אכיפת החוק. איזה משטרה? תראה מה עושים במנהטן. נגד מערכת אכיפת החוק בארצות הברית. ואני רוצה להגיד לכל האנשים שכל השנים אמרו פה, שאוי ואבוי, תראו, אם מישהו פה התחצף לשוטר, תראו מה קורה בארצות הברית, למה אנחנו לא כמו בארצות הברית, בארצות הברית לא יעמד לדבר אליו. היום האמריקאים משלמים את המחיר של היחס של המשטרה לאזרח. אגב, הנה, אפרופו הדברים שלך, איש שמאל יקר שלנו, תסתכל מה בדמרקר, בדמרקר עשו כתבה היום, דפנה מאור, אלימות, שוד, ביזה. תספרו ותמדדו היטב כמה שדדו במשך עשרות שנים מהציבור הרחב ומיעוטי הכנסה ממיעוטים אתניים. זה היה שוד ואלימות, חלקם בחסות החוק וחלקם לא, אבל הם נמשכים ומתעצמים. אני פשוט, אני כל פעם נדע מהשמאל האלה. אני נדע, אין להם גבולות. בגלל זה הצטרפת, זה שמאל אלים, זה שמאל אלים, הם מבינים את האלימות. היא מתרצת את האלימות, את הביזה, היא מתרצת את האלימות. ברחובות, רפי בבקשה. תנו לרפי לדבר, הוא חדש פה. אני חושב שכמו שפה בארץ יש ארגונים משמאל שמתחזקים בכסף מחאות אזרחיות צדקות והופכים אותם למחאה נגד השלטון, כך לפחות לפי הדברים. כמו שהיה עם מחאת האתיופים, אתה מתכוון. כן. כך... מה? כל מחאה... אתם עדיין בסרט הזה? שנייה, רפי מדבר עכשיו. חבר שלך לפאנל מדבר עכשיו. לא, אבל הוא חדש, ואני לא אתן לו לדבר. אוקיי. דברי טעם, מה תפקיע? לפחות לפי הדיווחים, נראה שהתמונה מתחילה לראות גם שם כך. וחבל, כי מחאה צודקת הופכת ללא רלוונטי, דעת הקהל נגדם. Okay. כל מחאה שמתחילה מגרעין של אמת, בסוף מצטרפים אליה אנשים עם אינטרסים, נקודה. אז מה, אנחנו לא נקשיב להם? נקודה, גם שם. לא נקשיב להם. לא נגמר. חצי אבטיח? אחלה. חצי ראש ממשלה? יכול להיות. חצי ריבונות? ממש לא. לא משאירים יישובים מבודדים, לא מקפיאים את הבנייה, לא מקימים מדינת טרור בלב הארץ. טוב, זה קמפיין של ראשי המתיישבים נגד הריבונות. תראו, יש פה, נהיה פה קטע. זה לא השמאל שמתנגד, לא רק השמאל שמתנגד, הם כמובן מתנגדים, כל מה שחשוב, סיפור של סנטימטר הם התנגדו, אבל הימין, המתנחלים מתנגדים, כן, ההתיישבות מתנגדת, לא רוצים להשאיר יישובים מבודדים. הייתה היום, ברוך השם, פגישה עם ראש הממשלה, נראה שנתניהו הולך הכל. עכשיו אני סומך על החזון ההיסטורי של נתניהו, אני חושב שהוא הוא שמבין היסטוריה, אבל יש פה דילמה ממשית. האם אנחנו עושים מהלך שהוא חיובי ומכילים הריבונות על שטח לקראת המשך בעתיד, או שזאת הצהרת בלפור של הפלסטינים, למדינה פלסטינית? מתנו שתתחיל. כמעט חיזקת את ג'ורג' את ג'וש באפרופו שמאל, כי גם תמיד נשאלת השאלה מה החזון של נתניהו לגבי מדינה פלסטינית באמת. יש חשד כזה גם בקרב חבריו. עכשיו, לגבי התוכנית, אני מציע לך... מה אתה אומר? אתה חבר לב. אני מציע לך... הנה, אבל לא ידעתי שקוראים לשמאלן, אז כנראה שאני לא מתואם מספיק. אבל אני אגיד לך דבר כזה, סתם, כמקרה בוחן, תסתכל רגע על תנועת אם תרצו, שכרגע מתבוננת ולא לקחה צעד אקטיבי. למה? יש פה המון המון אינטרסים בתוך הגוש הימני. כן, המון אינטריגות והמון דם חם בין ראשי התיישבות. בוא, אבל אני מצפה מכם להגיד את האמת. אנחנו לא מעניין אותי אינטרסים ואינטריגות. רגע, והמפה היא לא... את מי מעניין אינטרסים ואינטריגות? אני אגיד לך דבר כזה, איפה הימין כן מסכים כרגע? הוא מסכים שחזון להקמת מדינה פלסטינית זה לא, ויש מקום להרחיב את המקומות שבהם מכילים ריבונות. לשנות את המפה. להגיד כן, אבל. להרחיב את הנקודות. זה מה שהמתנחלים אומרים. נכון. וזה נקודה שכולם יכולים להסכים איתה. חוץ מהספינים שכרגע יש בין הבית היהודי לליכוד ובין הראשי התיישבות. טוב, זה שמנסים לגרוף רווחים פוליטיים. אני עדיין לא מאמין שיהיה סיפוח. אז אני עוצר את הסוסים. אוקיי. דבר שני, אני חושב שהמתנחלים כבר לא רלוונטיים לדיון. אין כבר מתנחלים, אין דבר כזה מועצת יש"ע באמת. ההשפעה שלהם היא אפסית. לא שמועצת יש"ע, ראשי התיישבות. אדוני, ראש הממשלה נפגש איתם היום. בסדר, נפגש איתם. אתה חושב שהוא בסוף יקשיב, הוא יעשה מה שהוא חושב לעשות ומה שיגיד לו בארצות הברית. זה האנשים שגרים שם. זה הכל. דבר שני, הדבר שלישי שאני רוצה להגיד, אני פשוט יושב בצד ונהנה
מהיריב הזה, מהירי הזה שיש בנגמ"ש. וזה... אם היית חכם, אני רוצה... וכמובן הטוויטר, וכמובן הטוויטר, אני חושב שזה מתחבר בדיוק למה שקורה בשעות החברתיות. אני רוצה להגיד... שבתוך הימין יורים אחד בשני, ובינתיים השמאל... אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו. אילו השמאל באמת היום היה קונסטרוקטיבי ובונה וחיובי כמו פעם, כן? אז הוא היה אומר, הבה תקבלו את התוכנית. יש בה גם דברים שהשמאל... זה מה שהוא אומר. יש, אבל אני לא רואה סיבה לא לספח למשל את גוש עציון, לא נראה לי כזה דרך. לא, לתוכנית של טראמפ, למתווה המאה של טראמפ. לא, נשמע לי עם תוכנית... חלק מה... וואלה. חלק מהתוכנית. אם זה יהיה שיתוף פעולה... יש שיתוף פעולה עם הפלסטינים, אין שום בעיה. יש חלקים בתוכנית שהם מאוד חשובים, אגב, וזה גם מעבר לרק ריבונות כן או לא, צריך לראות... לא, אבל תקשיב, ג'וש, הוא מייצג סנטימנט שמאלי מסוים, כלומר... תראה, השמאל מתארגן, אני יודע את זה, הם מתארגנים, אוספים הרבה כסף עכשיו למחאה ולקמפיין. כל, אתה יודע, אלה שהם השמאל הרפיטטיבי, אלה שלא משנה מה תגיד להם, מי הוא נגד בזה. אבל הוא אומר משהו מעניין. אגב, כשהם שומעים שהמתנחלים מתנגדים, אז הוא אומר, סליחה, יכול להיות שזה בעצם רע למתנחלים, אז יכול להיות שאני בפנים. כן, רב, אני חושב ש... הראת לסוף דעתי. ברור. תמיד נגד המתנחלים. ברור. אז לא, נגד המדינה. אני חושב שמועצת יש"ע משחקת בנדמה לי, זה קצת משעשע לראות שלפני חודשיים אחרי ההצהרה של הנשיא טראמפ הם הסתובבו נפוחים ומאושרים, ועכשיו לראות את מועצת יש"ע, שגם אני חושב שהיא לא רלוונטית, מסתובבים הבלים וחפויי ראש. הנשיא טראמפ התחבר למציאות, והיום הוא מבין שזה יעבוד רק בהידברות. ברור לכל בר דעת שצריך... בוא, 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 טוב, טוב, טוב. לא נראה לי המשפט, הנשיא טראמפ במציאות. אגב, אני רוצה להראות לכם ציוץ של ריב אופנהיימר. אחד מאלה שדיברנו עליהם, יש בממשלה מישהו אחד שמוכן להקריב את הבן שלו עבור הסיפוח, כי את הבנים שלנו אין לנו בעיה להקריב. אני אגיד, עניתי לו אגב, נקרא להם קורבנות השלום. כן, טוב, טוב. אז אני חושב שמועצת יש"ע הלכה לעמדה שהיא לא רלוונטית בעיני רוב הציבור. הם לא רלוונטיים כבר, נגנת את סקר, רוב הציבור יתמוך בתוכנית הזאת. יתמוך. אם נתניהו יתמוך, רוב הציבור יתמוך. תלוי מה יהיה בפנים. טוב, זה לא יאמן, מי שעוד לא ראה את התמונות האלה. אלה בדואים שגנבו ציוד מבסיסי צה"ל שם, שהם כל היום עם הטרקטורים נוסעים, טרקטורונים נוסעים שם וגונבים כל מיני ציוד. החיילים תפסו אותם ואז הם התחילו להתנפל על החיילים. הם גם חסמו, יש לנו את התמונות עם הג'יפ, שהם חוסמים את הג'יפ עם הכלי רכב שלהם, מנסים להוריד את הרכב של צה"ל מהכביש. תקשיבו, מדברים, אנחנו דיברנו באייטם הקודם על ריבונות ביהודה ושומרון. רבותיי, נמאס להגיד את זה. אין לנו ריבונות בנגב. אין לנו ריבונות בנגב. והריבונות, איפה האכיפה, איפה הכל? מתן. נכון, לא רק ריבונות, באמת אין לנו עצמאות, ואנחנו מאבדים את הנגב, וזה מאוד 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 מסוכן. שם דווקא כן הייתי רוצה לראות משטרה מאוד מאוד חזקה. אנחנו מאבדים גם את הבדואים הטובים, ויש בנגב גם אנשים מאוד טובים ונפלאים, אבל הם אומרים, תראו מה קורה פה. זה... הבדואים הטובים רוצים שנעשה סדר לדבר הזה. ברור, ברור. כי הם סובלים מהתנועה האסלאמית, הם סובלים מאותם אנרכיסטים. עכשיו, מי ישן פה? זה צה"ל, לאורך כל השנים האלה, מערכת הביטחון שלא דווקא מספיק. והמשטרה, סליחה? איפה משטרת ישראל? תשמע, יש ב... בוא, כל מי ששירת בצאלים הרי יודע שלוקחים לחיילים במילואים את המחסניות, שחס ושלום לא יהיו מחסניות, שלא יוכלו להגן על הציוד שלהם מול אותם בדואים. מה זאת אומרת, שלא יראו? בטח. אתה רציני? אתה ראית בצאלים מישהו עם מחסנית? מה, אני מחדש למישהו? מה, לא הבנתי. לוקחים לחיילים את המחסניות בשביל שלא יראו על הבדואים? בטח. שגונבים מהם? ברור. לא ידעתי את זה. אני בודק את העניין. וזה מביא אותנו רק למקום אחד. אנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים לעשות שם משהו כבר היה צריך לעשות אותו מזמן. ברור. בממשלה החדשה יש 7,000 שרים, כמה? 60 ראשי ממשלה חלופים, מישהו יכול כבר לטפל בדבר הזה? עמיר פרץ, אגב, מפלגת העבודה, הם קיבלו את הנהלת... לא, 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 יש שר בעניין, יש אמיר אוחנה, שהטוויטר כולו זעק, אמיר, תעשה את הדברים, הוא צייץ הערב, יש לנו את הציוץ של אמיר אוחנה, של השר לביטחון פנים, שהודיע הערב שהוא הולך לטפל בעניין. לא, לא, הוא לא אמר שהוא הולך לטפל בעניין. הוא בוודאי שהוא אמר שהוא הולך לטפל בעניין, תכף אני אראה את זה. הוא אמר, המשך יבוא. בסדר, אמר, לא נשאר אדישים, ומחוז דרום של המשטרה, הנה, משטרת ישראל, מחוז דרום ואני לא נשאר אדישים להתפרעויות וכבישי הדרום ולתופעות הגנבות מבסיסי צה"ל, המשך יבוא. אדוני, אוחנה... על זה אני אומר, if you want to shoot, shoot, don't talk. הוא לא דיבר, הנה, בבקשה. תוכיח במעשים. יש באמת בעיה אמיתית, בעיקר באזור צאלים,
עם אנשים... לא, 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 מהפזורה... כל הנגב נכבש, צפון הנגב נכבש. צפון הנגב. מהאנשים מהפזורה הבדואית שבאים וגונבים, יש בעיה אמיתית, צה"ל לא מטפל בזה, המשטרה מעלימה עין, בזה צריך לטפל. חוששת. מצד שני, לא צריך לשפוך את התינוק עם המים. אף אחד לא עושה. עם כל הכבוד, לא צריך להחתים את כל הבדואים. אף אחד לא החליט. יש שם אנשים נהדרים. הלו, לא, הלו, הלו. על זה גולש את הגזענות. לא, תגיד לי, מה הקשר לגזענות? יש לי משהו נגד הבדואים? אני מת על בדואים, אין לי שום בעיה עם בדואים. מי שמתנהג ככה הוא עבריין, ושיתנהגו עם עבריינים כמו עם עבריינים. הנגב נכבש, נכון, כי הם כובשים אותם, נכון. נכון, כי זאת האמת. אתה לא רוצה להגיד את האמת. אתה לא רוצה להגיד את האמת. אתה לא תגיד את האמת, אתה גם לא תנצח. מה האמת? האמת היא שהנגב נכבש. מה האמת? לא, הנגב לא נכבש. בנגב צריך להיות חוק וסדר כמו בכל מקום אחר. הנגב נכבש ומשתלטים על אדמות, על עשרות אלפי פלאחים, בלי אישור ובלי רשות ובלי סמכות. זאת האמת. אתה צריך שיהיה לך משטרה חזקה בנגב, וכשאתה מעלים עין, העבריינים נכנסים. טוב, תן לרפי גם להשחיל מילה. יש גם עבריינים מהמגזר הבדואי וגם עבריינים מהמגזר היהודי. שים נקודה, תודה רפי. בהמשך למה שאמרה נירה, ראיתי את התגובה של דובר צה"ל. צה"ל לא יסבול שום אלימות נגד חיילי צה"ל. אין ספק שמדובר בשיח חדש של אוזלת יד, הפקרות מול בריונים אלימים. פשוט ביזיון. נכון, נכון, וזה מסוכן, כי בסוף מה שיקרה זה שידקרו... אגב, גם דקרו פה חיילים, מה זה, רון קוקי... בואו, הורידו מכוניות מהכביש. מתחיל אוויר, בנבטים, הורידו מכוניות מהכביש. מה שיש שם זה מערב פרוע. מה שיש שם? צריך בו יד חזקה. מה שיש שם? יש פיסה, יש חול לתוך המיקום הזה, למה? מה זה, מה זאת אומרת למה? כי הוא נרצח. כי בדואי רצח חייל. מה זאת אומרת הזמן? אז הבדואי זה קשור לבדואי שגונם? שנייה, אתה מכליל ולא אני. יהושע, שנייה. אתה מכליל ולא אני. אין פה שום מכלל. שנייה, תן למתן להשלים משפט. כל פעם כשאני מדבר על בדואים, תמיד חשוב לי להתחיל עם יש בנגב המון שבטים ואנשים טובים מאוד שרוצים אינטגרציה עם המדינה. ומי שלא נותן להם זה התנועה האסלאמית ורפיון של צה"ל ושל המרכז. לא, הבעיה מתחילה אצל ג'וש. מה? מתחילה אצלו. שהוא לא מוכן להגיד את האמת. שמה מתחילה הבעיה. אתה לא מוכן להגיד את האמת, אז לא תתמודד עם המציאות. אני הבעיה, נכון. תמשיכו להתמודד. נכון. בסדר. מה עכשיו? יפו, אנחנו רואים את התמונות? כן, יש לנו, יפו? אני שומע. לא. כן, אבל עכשיו ג'וש יגיד עוד פעם גזענות, אז חבל. רגע, רגע. טוב, זה יפו. ראינו חלק קטן מהתמונות. תמונות גם קשות, אני לא יודע אם הצלחתם לראות את זה היום, זה גם כן רץ בפיד. ראיתי שבכאן העלו את התמונות האלה. אלימות קשה, שוברים מכוניות, מרסקים דלתות, מכות, לא יודע אם היו שם גם דקירות וכל מיני דברים כאלה. וזה קורה ביפו. בבקשה, ג'וש, אתה רוצה להתחיל? לא יודע. אל תחיל. לא, תגיד הכל בשביל שאנחנו לא נגיד שזה... מה אתה רוצה שאני אגיד? שאני אגן עכשיו על אנשים שרבו בכביש? באמת, נו. איזה רמה. מה שאתם עושים פה, אתה שופך איזה גלון של דלק כדי שכולם יגידו, הנה הערבים. וזה אותם ערבים, האייטם הקודם, שדיברנו על הבדואים. אז הערבים הם גם גנבים, והם גם הולכים מכות בכביש. הנה, הצלחתם להסיט את הדיון. ואת כל זה... לדיון הגזעני שאתה רוצה להגיד. תודה על הביקורת שאתה מטיח בפנינו. ואת כל זה רק אתה אמרת לו, אף אחד מאיתנו לא באייטם הקודם ולא באייטם הזה, ויש לי שאלה אליך. יש לי שאלה אליך. יש לי שאלה, אתה גר במודיעין מכבים רעות? כן. האם זה היה מתרחש שם? יכול להיות. תודה, באמת. מה זאת אומרת? ברור, איזה שאלה. ברור, אין שאלה. ג'וש, אם אתה רוצה לתקוף את זה משמאל כמו שצריך, אז אתה אומר, חבר'ה, הבעיה פה בחינוך, לא משקיעים אולי מספיק בחינוך במגזר הערבי. תודה רבה. אולי לא עושים... אני לא יכול להשליך מאירוע של כמה מטומטמים ביפו על כל המגזר הערבי. זה אירוע אחד. נכון, אתה אומר, במקרה אירוע אחד הראינו. ובבדואים זה אירוע אחד. באו עם קוקיה זה אירוע אחד. והאלה זה אירוע, וכל זה אירועים אחד, ואנחנו לא משליכים. אתה מבין? זאת הבעיה, על זה אני בוכה. סליחה, כשיש מתנחל זורק אבן או בקבוק תבערה על כוח מגב ביצהר, אתם מיד אומרים, לא, לא, זה לא כל היישוב, אתם צודקים. זה נכון, זה לא כל היישוב, זה כמה קיצוניים. אז למה פה אתם לא יכולים להגיד את זה? כי ההבדל הוא שכשיהודי עושה את זה, אז מגנים את זה מימין ומשמאל, מקצה לקצה. עוד קשקוש, עוד קשקוש. וכשערבים, אז אחמד טיבי ישר בא ואומר, הם בסדר, זה יהודים אשמים. אתה יודע שזה לא נכון. כיבוש אשם, אתה יודע שזה לא נכון. מתנחלים ולא אומרים המתנחל. נכון. החרדים, מתנחלים, היהודים, הערבים, זה צעירים. אז בוא, אז עוד אייטם שאסור לדבר עליו, בואו נמשיך הלאה. סליחה, ג'וש. ברגע שנפתחו בתי הספר, זיהינו אותם כיעד אפשרי להדבקה, ואז בעצם המדיניות שלנו כרגע אומרת שכרגע שברגע שיש מקרה אחד בבית ספר, אז אנחנו כבר עושים בדיקה לפחות לכיתה שלו, אם לא לכיתות ולשכבות, לפי החקירה האפידמיולוגית והמגע,
ואם אנחנו מגיעים כבר לשלושה מקרים, אז ברוב, שני מקרים או שלושה מקרים, אז ברוב המקרים נבדוק את כל בית הספר. זאת אומרת, את כל בית הספר, בלי יוצא לספר. טוב, יש ויכוח, לא רוצה להגיד מלחמת עולם, כן, מלחמת עולם בין משרד הבריאות למשרד החינוך. שר הבריאות, משרד הבריאות בגדול רוצה לסגור בתי ספר, שר החינוך אומר זה היסטריה לא לסגור בתי ספר, כנראה הגיעו לפשרה ששר הבריאות אומר לסגור תיכונים ועל יסודיים בירושלים בלבד. בינתיים מתווה לעולם התרבות, 200 מיליון שקל שהממשלה תזרים, עוד יש לנו עוד בינתיימים, עוד כל מיני דברים, לירוש בואי נתחיל איתך. אני חושבת שהבהלה שהייתה בערב החג עם מסיבת העיתונאים, שממנה מתגלגלת איזושהי תחושה של גל שני שלא קיים, זה מצב לא טוב. לא צריך לסגור את הכל, צריך לסגור נקודתי. אני חושבת ששר החינוך עושה נכון, אני חושבת ששר הבריאות עושה נכון, ואחר כך אני אפילו אחמיא לו ב-30 שניות שיש לי, כי כך צריך להתנהג. אי אפשר להכניס את כולנו עוד פעם להיסטריה המטורפת של לסגור את המערכת חינוך, על אף שגם ככה נגמרה להם השנה ובעוד שבועיים הם הולכים. עדיין... הגל השני הוא מדומיין? הוא לא מדומיין. יש גל שני? באמת? איפה? אומרים, הנה מה, אומרים איפה, מי אמר? שזה... לא, איפה? יש התפרצויות. יש כן, התפרצויות, יש תפסיקו לקרוא לזה גל שני, מה, אתם ממדלים את הגלים? אבל זה סימנים של גל שני. אין שום גל שני. איזה גל שני? ג'וש, זה מדומיין? תגדיר גל שני. אני לא חושב שיש הגדרה של גל שני. מתן, אני לא חושב שמגדירים את זה כגל שני. יש כל מיני התפרצויות של הידבקויות. ירדו מספר המונשמים. עכשיו, השאלה אם אתה רוצה למנוע... היה ברור שברגע שתפתח את בתי הספר, השאלה אם רוצה לעשות פליי סייף או לא. שלוט בזה. מה חושבים במגזר החרדי? אני לא יודע, שם חטפו מאות פעם הקודם. אני לא מתיימר להיות אפידמיולוג ממולח, אני רק, אני רואה שראש הממשלה... אוכל גם, כי יש ברשת הרבה. כן, אני רואה שראש הממשלה כינס הערב ישיבה, ואני חושב שלנו נותר לצפות שהפעם נראה שעובדים לפי תוכנית סדורה, מספרים ונתונים מסודרים, כי עד עכשיו ראינו בעיקר בזאר טורקי והרבה שליפות מהשרוול. אני בעיקר מרוצה שסוף סוף יש איזה שר בריאות שרואים אותו, נכון. שהוא נמצא קצת. אתה לא כל כך בטוח שזה האיש, דווקא איזה סידור פוליטי לאדלשטיין, אבל לפחות קצת רואים אותו. אני בעיקר מוטרד מזה שכן יהיה כאן איזשהו סגר, כי אם עוד פעם אחת יסגרו את העסקים, אנשים כאן יתעסקו באופן סופי. ואת זה אסור לאפשר. ולכן כל ההחלטות האלה, הרצון של משרד הבריאות לסגור הכל, סגרו את בתי הספר, סגרו את זה, זה פשוט היסטריה נוראית. רבותיי, תירגעו, יש התפרצות בירושלים, תתחפלו בירושלים, זה הכל. כמייעץ לראש רשות מקומית גדולה. מי זה? ראש עיריית בית שמש, דוקטור אליזה בלוך, שאני עובד איתה. נפלא. גילוי נאות. אני חושב שמשרד הבריאות נכשל במובן הזה שהוא לא התייעץ עם ראשי הרשויות, הוא לא נתן להם להחליט. למשל, ראש עיריית בית שמש, היא יודעת לדבר עם הקהל החרדי שלא מקבל את המסרים כמו נכון. שכל הציבור מקבל, ולכן הפעם משרד הבריאות צריך להעביר את הניהול לידי ראשי הרשויות, וואו, לידי אנשים. טוב, אגב, האירוע, יש עליו הרבה מחלוקות. היום היה בנט ובר סימן טוב התווכחו בטוויטר לגבי עוד פעם, המשך, הבדיקות, כמה בדיקות אפשר לעשות, אם מכון ויצמן היה יכול לעשות. בר סימן טוב לא התפטר? הוא כן, אבל הוא... אז מה הסרט שלו? אבל הוא ממשיך בתפקיד, והוויכוח הוא על העבר. עכשיו כבר רבים על מה שהיה בעבר. בסדר, אז שעוד מעט תקום... יש לנו עוד דברים לריב עליהם. תקום ועדת חקירה ממלכתית, ואז הוא יבוא ויגיד את מה שיש לו להגיד. בר סימן טוב התפטר, אז יש מנכ"ל חדש, לא? טוב, אגב, אפרופו עוד דברים לריב עליהם, נעשה את זה אחרי פרסומות, בבקשה. שלום ותודה שאתם חוזרים אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו ניכנס קצת לפוליטיקה ברשותכם. סבבה? סבבה. הנה. והשרה חוטובלי, את כנציגת הליכוד הולכת שולל את הציבור בציונות הדתית, כי אמרת להם, אל תדאגו, אמרת להם, אל תדאגו, אני אדאג לציונות הדתית, אני אדאג לציונות הדתית. ככה את דואגת לציונות הדתית? איך את נותנת שרשות הוועדה? איך את עושה את זה? חרפה! חרפה! אין לי מילה אחרת! מה זה, נירה? אתה רואה? ככה נשים רבות. מה? אין, אין מה, הדציבלים עולים. אני מוכר על האמירה השוביניסטית הזאת. אז קח מספר בתורמות שאני קח. לא, תשמעו, ריב, ימינה, הליכוד, זה נהיה חרבודר בחד גדול. זה משרת מישהו, בוא, נו. בואו, הציוצים מימינה נגד נתניהו, יאיר נתניהו כבר עשה שהציונות הדתית, האליטה שלנו זה הקרן החדשה. זה שמאל, עכשיו חגי סגל אמר, בעצם הציונות הדתית זה השמאל החדש. תקשיבו, זה באמת, רק ג'וש נהנה לראות את הימין נלחם אחד בשני. כל הכבוד, הנה ריקודים. בבקשה, מי רוצה להתחיל? ג'וש! אני מרוצה. למה אתה מרוצה? אני אגיד לך את האמת. מה שיוצא, אני מרוצה. אגיד לך, זה יותר ריב בין הביביסטים לימין האמיתי. נכון. כי כשיש לך אידיאולוגיה, אז כשמשהו מפריע לך בסולם הערכים שלך, אז אתה צועק.
אבל כשיש לך אידיאולוגיה שסביבה היא רק, היא סובבת סביבי באדם אחד, או סביב בית אחד בלבד ברחוב בלפור, אז ככה הדברים נראים, וזה מה שגורם למהומה בתוך המחנה. זה הכל, בגלל זה תוקפים את ינון ואת שמעון ריקלין, כי יש להם אידיאולוגיה לינון יותר, יותר מביבי. סנגוריה של ג'וש. זה מה שחסר לי. זה מה שחסר לי בחיים. רק חסר לי רוגל אלפר שיכתוב עליי משהו בארץ, מאוד גדול לאלו. ותמונה מחמיאה אצל נוני מוזס בעיתון כזה, מסתכל ככה, וכל הם יחשדו. לפחות אני אקבל כסף מהקרן החדשה, תשמע, ימינה התרגלו לעובדה שהם אופוזיציה והם עובדים טוב, ולגבי הביקורת, כן, ביקורת עניינית. אגב, לא ראיתי שלפני כן, יודע, הרב הראשי פה הוא בא מהציונות הדתית, כן? קשה לציונות הדתית ממילה להביא... לא, אבל הם רבו על איזה עניינים של דתיים, רבנים, לא יודע, דיינים, אתה יודע, זה כאילו ריב פנימי, מה שנקרא. אני רוצה לספר לך משהו בטוב. זה חשוב, זה היה. זה הייתה רבה על כל דבר, כי הילד יודעת לנצל הזדמנות לתקשורת. זה לא קשור לאופוזיציה, זה קשור להזדמנות של תקשורת, והילד יודעת לעשות את זה אולי יותר טוב מכל מי שיושב שם. היא עושה את זה מעולה, היא יודעת להביא את הכותרות, ומחר היא תרב על משהו אחר. זה לא באמת המה. כן, כי זה משחק פוליטי, נכון? לא רלוונטיים, אבל. נכון. היא גם צועקת. אבל לא תגמור את דבריך, בבקשה. מה, לא, לא, תשמע, זהו, יש את הוויכוח הענייני לגבי הדיינים. לא, לא, אבל תשמע, הקטע פה בין ימינה לזה. סליחה, הקטע פה להפוך את הציונות הדתית לשמאל הוא עם אמא של הטרלולים, אוקיי? הוא עם אמא של הטרלולים. לבוא ולהתחיל להגיד, הקרן החדשה משקיעה באליטה בציונות הדתית וכל הדברים האלה, זה לא רמה. זה מכוער, זה מלוכלך. אני חושב ש... אגב, אבל להגיד שכל הליכוד הוא רק סביב נתניהו, זה גם לא מדויק. לא, בתוך הליכוד יש אנשים אידיאולוגיים שהם לא ביביסט. אוקיי, גדעון סער הוא ביביסט. יש לי שאלה. גם יריב לוין הוא אדם שעומד על שתי הרגליים שלו. האם שמעת מישהו אחד מהליכוד יוצא נגד ראש ממשלה, או יוצא נגד עניין הזה של הדיינים, שנותנים את כל בתי הדין הרבניים לש"ס, לחרדים? זה לא משנה, אגב, אבל אם הבית היהודי... לא, אבל זה נאמר פה גם יפה על ידי נירה, הרי אם הבית, אם הימינה, הבית היהודי, שקוראים להם כבר, אני כבר לא עוקב, הם היו בממשלה, אז הם לא היו, לא היו מתלוננים. נכון, זאת הטרגדיה. זאת הטרגדיה של שבירת הבלוק. על זה הנביא בוכה. נכון. שזה שהם בחוץ יצר מצב שעכשיו בטוב, שהוא רוקד. שהוא רוקד, סליחה, רפי, בבקשה. האמת היא שאני ראיתי אותה מנהלת את העימות הקולני הזה באחת בלילה, וקצת אפשר להגיד צרחות, אני מרשה לך. כן, קצת הופתעתי, כי לפני כמה חודשים שמענו את ימינה אומרים, אנחנו לא ניכנס למשבצת המגזרית ולא נהיה חוטבי עצים. ועל מה עניין התאימות הזה? האם דיין יהיה אשכנזי, ספרדי או סרוג או חרדי? אין שום כלום. מה שמראה לנו שהכל מפוזיציה. אני אגיד לך למה היא צעקה. כי הם כבר לא רלוונטיים. כשלא רלוונטיים, אז אתה נעשה פרובוקציות וצעקות. ימינה לא רלוונטיים או רלוונטיים? ימינה לא רלוונטיים. מה שאמרתי, זה סותר את מה שאמרו לפני כמה חודשים. גם שישה מנדטים זה הרבה יותר מאשר להגיד לא רלוונטיים. אף אחד לא שומע אותם. אין להם שום השפעה. הילד שקד הייתה אמורה להיות ראש הממשלה הבאה של מדינת ישראל. הייתה אמורה להיות אחת, עכשיו בתפקיד מאוד בכיר בממשלה. היום היא ח"כית בספסלים האחוריים מאוד של הכנסת. אבל זאת טרגדיה שלא אשמה, לא אשם רק נפתלי בנט ולא אשם רק נתניהו. זה הריקוד שלהם בין שתי המפלגות. אתה יודע מי אשם בזה? זה הפסד כל המחנה הלאומי. יאיר ושרה, נו תגיד. לא אמרתי יאיר ושרה, אבל זה מה שרצית לומר. אז הנה, תגיד בלפור, אולי יעבור בית. סליחה, הילד ובנט עשו את כל הטעויות האפשרויות, כל הדרך. שלושת המערכות שהיו, אין טעות שהם לא עשו. בין להיות סמרטטת לבין להיות לימינו. ככה לא מנהלים שום אסטרטגיה בשום. אז אם מחפשים אשמים, שמה, מה את חושבת תוביל אותם לדבר הזה? סתם חוסר עמוד שדרה? חוסר עמוד שדרה? יש ניתוח. חוסר עמוד שדרה? לעצמם. בואו נתחיל עם לעצמם. לא, לימינה. אם הוא דורך עליכם, אם הוא דורך עליכם, אז יהיה נכון להכניס אותם לממשלה. אי אפשר ללכת עם, ואני כפרסומנית אומרת... אפשר להרחיב את הממשלה, אבל... כן, עוד יותר. למה, יהיה שר האש. עוד לא נתנו את תיק האש לאף אחד. טוב. רק אומר. אי אפשר ללכת עם ולהרגיש, הבנו את העניין. זה מה שהם ניסו לעשות. העניין ברור. חטפו על זה. אוקיי. עם התנהגות מתרפסת שאתה וחבריך מתנהגים כלפי נאשם בפלילים. זה הסיפור שנמצא פה. אתה יכול לעמוד ולספר על שנאה ועל הסתה ועל קורבנות, אבל בסוף אתה השר המקשר לכנסת. היום דבריך בכנסת לא הביאו כבוד לבית הזה. טוב, תראו, המלחמות בכנסת ממשיכות. היום השר יזהר שי. מי זה יזהר שי? יזהר שי מכחול לבן. שר המה? שר המדע והטכנולוגיה. שר המדע והטכנולוגיה. קורא לנתניהו להדיח את השר דודי אמסלם. מה קורה פה בקואליציה הזאת למען השם? נו באמת, אין יום שפה זה לא מלחמות. מה, אתה ממשיך לרקוד? מה אתה נהנה כל כך? ואמסלם בתגובה אומר לו, עודכנתי שמונה שר לחלוקת ציונים.
אגב, זה מתפתח בין היתר אחרי אתמול שהיה אירוע, אנחנו הראינו אותו אתמול. אפשר לראות את האירוע מאתמול עם בן סגלוביץ' ודודי אמסלם, שיגרר פה את כל התגובות האלה, ואחרי זה נדבר עליו. יש מצב לראות את זה? בבקשה. בשת חקירה אתה, כראש להב. שנייה, אתה. מה שקראנו. אני קראתי את זה באחד העיתונים. דרך אגב, שמעתי בעצם מי אמר. שנייה, לא, שמענו את אשכנזי, מספר את זה בחקירות, דרך אגב. שנייה, לכן אתה יודע את האמת. אתה יודע את האמת. אתה יודע מה עשית. אז אתה לפחות תשתוק. אתה תשתוק. טוב, וזה מוביל כמובן, כמו שאמרנו, למחלוקת בתוך הקואליציה, על זה שרוצים, שיש בכחול לבן רוצים לפטר את דודי אמסלם. מה יהיה? מה יהיה? באמת, אז הם רוצים. יש סוג של בדיחה, א', יותר מדי יועצים פוליטיים משועמים, הם כנראה משתי ה... צריכים כותרת. צריכים כותרות. בואו, הנה כותרות, הנה זה. שואלים איזה יזר שי. איזה שר הוא? שר המדע, עכשיו יודעים שהוא שר המדע. סחתן ליועץ הפוליטי שלו, מחיאות כפיים. אני דווקא חושב שכולם משחקים את המשחק. דרך אגב, גילוי נאות, עבדתי בקמפיין של כחול לבן. יהיו לך עוד כמה שעות. זה לא פטריוטי, זה כאילו אינאות. אני חושב שכולם משחקים את המשחק בחדרים הסגורים, הם מסתדרים יופי, כל אחד אומר מה שהבייס שלו רוצה לשמוע. בהורות משותפת יש חילוקי דעות, לא חייבים להסכים, אבל בשורה התחתונה, אני חושב שהממשלה הזאת תשרוד, וקצת מגוחך לראות את כל הפרשנים ממהרים להגיד לנו על כל חצי ויכוח, הנה הממשלה הזאת קורסת, לא, הכל בסדר, יש חילוקי דעות וזה בסדר גמור. אני רוצה להסכים איתך ולהוסיף, שזאת באמת יכולה להיות נבואה שמגשימה את עצמה. מה הכוונה? לכל מפלגה יש את הבייס שלה. עכשיו, כולם מפחדים שאם הממשלה הזאת לא תאריך ימים, אז כל אחד יחזור לבייס שלו, נכון? רפי פרץ, אמיר פרץ ואיציק שמולי, הם צריכים לרצות בייס כדי לעבור את אחוז החסימה. איזה בייס? כנה לגבי, אולי יש להם, אולי לא, אבל צריכים להתאבד עליו. כנה לגבי כחול לבן. עכשיו, ככל שהם ינסו לרצות את הבייס שלהם, המתחים יימשכו, ואז יכול להתפרק. מצד שני, אם הם יצליחו להחזיק מעמד את החודשים אחרי. הקרובים, אז כן יכול להיות שהאינטריגות האלה מאחורות של הקפה, של החיים. אם נתניהו רוצה ריבונות, אם נתניהו רוצה ריבונות, זה לא יתפרק לפני שתהיה ריבונות. ברור. אם הוא באמת רוצה ריבונות. ואחרי הריבונות זה... אחרי הריבונות אלוהים גדול, אני לא יודע מה יחפה. הכל תלוי בנתניהו ממשלה. אבל אם הוא רוצה ריבונות, זה לא יקרה קודם. תשמע, דודי אמסלם מביך את עצמו בהתנהגות שלו. צודק יואב סגלוביץ, השר בממשלה, תתנהג בכבוד, אפילו לחבר כנסת פשוטים. כן, אבל תגיד לי, למה הוא גומר לו את הכורי עיתונים? סליחה. למה הוא גומר לו את הכורי עיתונים? הוא באופוזיציה, זה תפקידו. עכשיו, עם כל הכבוד לדודי אמסלם, ההתנהלות שלו, גם מול רשויות אכיפת החוק, אין איזה שום צורה, אין איזה שום דרך, ודודי אמסלם דווקא הוא, שנחקר והתיק שלו נסגר, הוא קורא למנדלבליט עבריין לכאורה, כשהוא באותו מצב. אז כמו שמנדלבליט הוא עבריין לכאורה, גם דודי אמסלם הוא עבריין לכאורה. אני אגיד לך משהו. לא, הוא לא עבריין לכאורה, וזה פרלמנט, ובפרלמנט יש שמות, וזה בסדר לעמוד שם. אני לא יודע, אפשר להגיד מה שהוא רוצה, אני רק אומר. זה בסדר לעמוד שם, וזה בסדר להגיד את מה שיש לו להגיד, וכמי שהיא לא איזה מהנצאה גדולה. יותר טוב להגיד לו, אתה קורא עיתונים בסוג של גזענות וכל מה שהיה מקופל בתוך הדבר הזה, ואל תגידי לו, זה גזענות הרבה יותר, זו גזענות הרבה. הוא דיבר על הממשלה המנופחת הזאת, ששר מים פרש, שר מקשר בנכנסת. אתה קורא עיתונים, זה האמא של הגזענות. האמא של הגזענות. תמיד אני אומר שמי שצריך גזענות הוא הגזען. אז אני גזענית, וזו הייתה האמא של הגזענות. אם יש מישהו שצריך להתנצל, זה הוא אליו. מה קשור? ואני לא ממעריצי אמסלם. בוא, אבל ככה היה צריך. כשאין מה להגיד, צועקים גזען. הוא בטח לא התכוון להחמיא לו כשהוא אמר את זה. תן לי להעיד את עיניך. נכון, הוא לא התכוון להחמיא לו כשהוא אופוזיציה. מאיפה הוא מגיע? מגיע מלאב. נו. אוקיי? וכרגע, הרי פעם דיברו רק על שופטי בגץ. והיום מדברים, הרי מדברים פה על דיפ סטייט מאוד גדול, שהביקורת עליו, כן, על עליו, על הפרקליטות, על החוקרים, על השופטים. נכון. יש פה ביקורת שהיא מוצדקת של עם. נכון, יש ביקורת מוצדקת. ואי אפשר לבוא ולהשתק אותה, וגם לחבד את זה, וגם לשרים. אבל אתה יודע מי הראשון שנשאר... שנייה, אני אצא למשפט. ג'וש, רגע, אצא למשפט. מי צייץ?
אוקיי, כלכליסט, 450 ראשי מטות מתנדבים ובוחרים יגישו מחר בבית המשפט תביעה נגד גנץ, ראש הממשלה החלופי, עם הכותרת קולי נגנב. זו התחייבות יסוד שהופרה, לא לשבת בממשלה תחת נאשם בעבירות חמורות, מכחול לבן סירבו להגיב, הרי לא מדובר בכותרת של מירי רגב, שזה כבר באמת דורש תגובה רצינית. אני מבין שבסוף זה התוספת של כלכליסט. מה זה, שמאלנים שם הכלכליסט האלה? מה הקטע של העיתון הזה? אתה יודע, אתה עכשיו במחנה, תגיד לי אתה. אני קודם כל בעיניי כולם שמאלנים, בוא נתחיל מזה. אתה שופר, אתה שופר של השמאל, כפי שכתב העיתונאי א' ציפורי, אדוני. עכשיו, מה, לא הבנתי את התוספת של כלכליסט. כן, מה זה לא הגיבו להם, נעלבו. אבל בסדר. מקצו. עכשיו תגידי מה הם רוצים, 250 ראשי מטות ל... הטרלה. דווקא אני חושב שיש בזה משהו. מה עכשיו הם מבלבלים את המוח? זה לא מחזיק מים. ברור, זה סתם, הבטחת בחירות. הבטחת בחירות זה מושג הרי שמלווה את מדינת ישראל מאז הקמתה. כן, יתנו לעניים, יתנו לפריפריה, יתנו לג'וש. יש פה איזה משהו משפטי שגם אם אין לו אחיזה אמיתית בבית המשפט, שנייה, גם לפעמים אתה לא צריך באמת להגיע לבית המשפט, אתה צריך להתחיל איזשהו הליך שאולי, אולי בעוד עשור, יגרום למישהו לא להבטיח משהו שהוא לא מתאמן לעמוד מאחור. כי בסוף יש פה איזשהו תהליך בין שני אנשים, אתה הבטחת לי ואני נתתי לך את קולי. האמת. זאת אומרת שבעולם האמיתי המסחרי מתקיים פה איזשהו שבר בין השניים. האמת, שכנעת אותי ויותר, כי באמת מפלגת בג"ץ יכול להיות שהם יסכימו אפילו לקחת את זה ו... אז זה מרתק אותי, גם אם אין פה כלום זה מרתק אותי. אני רוצה להגיד משהו, כמובן שמדובר בהטרלה, אבל משהו, כמי שישב ככה בחדרים הסגורים בכחול לבן, אני יכול לומר לכם ש... גילויות, גילויות. לא, אמרתי לכם. הסגורים, היה מאוד מאוד בולט סביב השולחן, מי שייך לפלג בני גנץ, מי שייך לפלג יאיר לפיד. בהתחלה גנץ הוביל קו מאוד מתון נגד נתניהו, וכזכור, אנשי לפיד הובילו לעליית הלהבות נגד נתניהו. ואני חושב שבתוך החדרים הסגורים וגם הפעילים, ובפרט ראשי המטות, האנשים שהיו מזוהים עם יאיר לפיד, ידעו לאורך כל הדרך שבשנייה שזה יתאפשר, בני גנץ יתפוס את הרגליים ויפסיק את החיבור הזה עם יאיר לפיד. כי המתח היה קיים לאורך כל הדרך. אני אישית ישבתי עם, סתם דוגמה, ישבתי עם בכיר בכחול לבן דאז, אחד מהאנשים הקרובים ללפיד, שתוך כדי דיון קינה את גנץ בכינויים נורא מביכים. הייתה חד משמעית שנאה של ממש בחדרים הסגורים. אחד מול השני. אז הגירושים האלה היו באופן טבעי, אתה אומר. כן, לא מפתיע שבסוף זה יתגרש. טוב, רבותיי, הפסקת פרסומות וחוזרים. טוב, קצת תגובות בטוויטר. אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם מ-9 עד 10, כן. זה לא מובן. אלדד יניב מצייץ מה אומרים בביקורות. אלדד, אני מצטער שלא צייצתי, לא היה לי זמן, זה היה באמצע שידור שצייצתי. אורן מיקל כותב, רפי זה זימרי עם פאות. אוקיי. אמרו לך כבר שאתה דומה לזימרי? לא, עבדתי אותו ברדיו, אף פעם לא שמעתי את זה. ומי זה? בנץ' קמאג', לא יודע איך קוראים לו, איזה ג'קט לניר ה... הלאה. אני חייב לי זה עליי. תודה, תודה על המחמאות, תודה. בואו נמשיך. מי צייץ? מי צייץ? כנרת בראשי, שופט עליון שלא... הכותרת היא, הנציב פטר את השופט מזוז. הוא לא הבין, נציב פעילות הציבור קבע כי ראו שהשופט מני מזוז היה נמנע מהאמירה שר לעומתי, אך קיבל את הסבריו לפיו הוא לא הבין שהביטוי כוון לשר אוחנה, ועל זה מצייצת כנרת בראשי, שופט עליון שלא מבין על מה הוא מדבר, נשאר לקוות שהוא מבין על מה הוא כותב. אבל בגלל שלא כולם יודעים על מה מדובר בעצם, ועל מה בדקו פה עם מזוז, צריך להגיד את האמת, בצורה לא נעימה, כי בכל זאת מדובר בשופט עליון, כן, ששיקר או לא שיקר, כשהוא אמר לא דיברתי על השר אוחנה, בואו נראה את הקטע ואחר כך נחליט. אתם תחליטו, בבקשה. המצב של שר משפטים לעומתי, או בכלל שר לעומתי, הוא מצב בעייתי. מטריד, מציק, זה נכון אגב, זה בעייתי גם במשרדים אחרים. טוב, הוא אמר שר לעומתי, והשאלה הייתה לגבי השר אוחנה. בשאלה נאמרה השם, השר אמיר אוחנה נאמרה, והוא אמר שר לעומתי. הוא אמר שר משפטים, שר משפטים, הוא בכלל שר לעומתי. הוא התכוון לשר אוחנה. כן. והוא בכלל הרי לא מזמן גם פורסם שהוא אמר שזה הרי כשל מוסרי, מה שקורה פה שהחברה הישראלית בחרה בנתניהו. כלומר, אמרתי לך, הוא לא שופט מזוז, הוא בכיר במפלגת בג"ץ.
אוקיי? חושב שהחברה כשלה כשל מוסרי בכך שבחרו את הליכוד ואת נתניהו. זה שערורייה. הוא צריך להחזיר את המפתחות על הדברים האלה. לא יכול להיות ששופט מתבטא בצורה כל כך פוליטית. פוליטיזציה במערכת המשפט פוגעת בחברה, יכולה ליצור אנרכיה, והלוואי יום אחד כל השופטים האלה פשוט... זה עוד לפני שאתה מדבר על בעיות הניגוד עניינים, של נשיאת בית המשפט. עובדתית אמיר אוחנה לא היה לעומתי למערכת המשפט? מה? אני שואל, עובדתית, אמיר אוחנה לא היה לעומתי? אבל לא זאת הייתה השאלה. כן, וגם שר במדינת ישראל, אגב, הוא לא ראש ועדת קישוט, כן? הוא אמור לבוא ולרפא את המערכת שעליה הוא אמון. אוקיי? בדיוק כמו שאני מצפה ממנו עכשיו לתקן את המשטרה, אפרופו השר אוחנה. והשר אלקין, אני רוצה שיתקן את האקדמיה. וזה בסדר. השר הוא לא הלכות כפיים. וזה בסדר אם יש לו אג'נדה. כי לחילופין, אם יש שר או משהו חלופי שאין לו אג'נדה, אז אנחנו יודעים גם להגיד של האיש הזה חלול וחסר אג'נדה. המצאה ששר צריך להיות מהאום היא המצאה של... לא, לא, הם התרגלו, הם רוצים שר משפטים, כמו שניסנקורן, שהוא אמר, איך שהוא נכנס, ביום שהוא נכנס לתפקיד, הוא אמר, אני מגן המערכת. הוא לא מגן הצדק, הוא לא מגן המשפט, הוא לא מגן... הוא לא מגן עלינו. הוא מגן המערכת, בא להגן על המערכת. כי הוא סובייט. יופי, כן, בבקשה, ג'וש. קודם כל, ניסנקורן בא אחרי מלחמה שהרחיזו למערכת המשפט, אז הוא בא ואמר שהוא יהיה חומה של מערכת המשפט שאמורה לייצג את הצדק. עכשיו, אני רוצה לדבר רגע על מה שהיה פה עם השופט מזוז, שזה בעיניי טעות גסה מאוד של מזוז, כי קודם כל כשהוא דן בכלל בעניין שקשור לאמיר אוחנה, אחרי התבטאות שהוא אמר, וכמובן שהוא התכוון לשר אמיר אוחנה, אנחנו לא מטומטמים, גם הוא לא מטומטם, הוא גם יודע את זה. אז איך אתה מסביר את ההחלטה של... אני אגיד לך מה, יש בעיה אמיתית שנציב הביקורת על השופטים, הוא בעצמו שופט עליון שכמה ימים, כמה שבועות אחרי שהוא פרש מתפקידו, הלך להיות האחראי על השופטים. מישהו שמבקר את השופטים צריך להיות מחוץ למערכת. לא יכול להיות שאדם כמו השופט שוהם, שופט מאוד מוערך, יבקר את מי שרק לפני כמה ימים הוא ישב לצדם. זו בעיה מובנית, ואני מקווה ששר המשפטים הנוכחי יפתור אותה, כי זה באמת דבר לא ראוי. עם כל הכבוד לאורי שוהם, הוא לא אמור להיות זה שקובע לחברים לשעבר שלו, או חברים שהוא ישב לצדם. מילים כדרבונות, נכון. אגב, זאת הוכחה שבאמת את בג"ץ צריך לתקן. וזה באמת משהו שאמורים להסכים איתו, מימין ומשמאל. יש פה המון נקודות חופפות. אותו דבר לגבי ניגוד העניינים שנחשף השבוע גם בכאן, גם אצל קלמן ליבסקין. השופטים צריכים להיות לא מלאכים כי עדיין בני אדם, אבל לנסות להתקרב לזה. ואם יש אפילו חשש למראית עין של ניגוד עניינים, הם לא יכולים לשבת בתיקים, נקודה. זה ברור מאליו, אני חושב. אני לא מבין למה זה, למה צריך בכלל ליצוק את הדברים האלה. האמת שדברים מאוד מטרידים, מה שאתה אומר. הוא אומר באופן אמיתי, וכאילו, זה כל פעם עוד דבר, ועוד נדבך, ועוד נדבך על המערכת המשפטית, על... לא, זה לא עוד נדבך, אבל רגע, רגע, רגע. לא, לא, יצאת הימני, זה מפרגן לך, זה מפרגן לך, מה אתה זה? לא, זה לא קשור לימני. יש ניסיון להשחיר את כל מערכת המשפט, וכולנו יודעים למה, כי ראש הממשלה עומד היום למשפט מול אותם אנשים, ואולי זה יגיע לבית המשפט העליון. אבל אתה חייב להיות... אבל עם כל הכבוד, יש הבדל, יש הבדל, יש תנועה, כמו אם תרצו וימין שרוצים, לשפוך את כל הרפש של מערכת המשפט, ויש גם ביקורת לגיטימית. אבל ג'וש, אתה יכול להודות לפחות שלפני שנה או קצת יותר, הדיון הזה לא יכל היה להתקיים, כי הוא היה לא לגיטימי, ואסור היה לדבר בכלל על מערכת המשפט. ודאי שכן, היום לא. אסור היה לדבר עליהם. אוקיי. תגידי הכל. טוב, בוא נתקדם. בוא נתקדם. הם לא קדוש, אף אחד לא קדוש. הנקודה הובנה לדעתי. אף אחד לא קדוש. אני מאוד מקווה שהיום שומרים על נתניהו יותר טוב מאיך ששמרו אז על יצחק רבין. וחוץ מזה, אדוני ראש הממשלה, אין בשמאל ולו אחד שמתכנן לקנות אקדח, ואם יקנה, לא ידע להשתמש בו, ואם ישתמש... יפספס. ככה זה השמאלנים. יורים, בוכים ומפספסים. איזו קריסה. מביך. זה, כן, מביך, כן, מביך, קריסת מביך, כל הערכים. מביך, כזה מביך. בוז. אחרי זה מתלוננים על מירי רגב, על הסגנון שלה. מביך. תראה איזה סגנון, תראה איזה בושה. אגב, השמאל יודע טוב מאוד לראות, ואחרי זה אומר, זה גם התותח הקדוש, כן? בולשיביזם כזה מסוכן. אני הייתי שומר על נתניהו באמת פי 10 יותר מרבין. כי המטורללים האלה הם אלימים. כן, שמאל קיצוני מטורלל שפוגע בחיילי צה"ל. תגיד לי, אתה רציני? כן, בטח שאני רציני. אל תגזים. לא היה פה, לא היה פה. התחלת יפה, התחלת מעניין, עברת להפרדות שאין. לא היה ראש ממשלה, אבל שהסיתו נגדו כל כך כמו נתניהו. ולא היה ראש ממשלה כזה, רק אחד שרצחו אותו. לא, אבל מה אתה אומר על האמירה של רזי? מטומטמת. מטורללת לגמרי. אני בוודאי לא מצטרף אליה. למה בכלל צריך לדבר על כל הדבר הזה? יש הסתה נגד ראש ממשלה, צריך לתת את האנשים למשטרה לטפל. הבוקר נעצר עוד איזה מישהו מהצפון שאמר צריך לסכול את ראש הממשלה, ואפילו קרה. פעם המשטרה עצרה אותו, אני מקווה שהוא לא עכשיו יושב
במעצר, אני מקווה שהוא יעמוד למשפט, ובית המשפט יגזור את עונשו. צריך להגן, אבל לא צריך, עם כל הכבוד, רזי ברקאי, לאן הוא הגיע? מה צריך לדבר על אקדח? אבל זה פריים, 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 קודם כל, אתה יודע, לא נעים לי להיכנס ברזי, קודם כל הוא מבוגר, ואתה יודע, הוא עשה את שלו, צריך לתת לו כבוד וכל זה, אבל באמת, כי זה מצביע על איזה הלך רוח, כלומר, כל הדיבור, אין אחד בשמאל שיקנה אקדח. מה זה, כאילו, התפיסה הזאת, כאילו, של ה... אני זוכר שהוא היה אומר, לכולם ברור איך ייגמר הסכסוך הישראלי, בזמנו שהייתם אומרים כל הזמן, כולם ברור, כאילו. אין אחד בשמאל, זאת אומרת, זה הלך רוח, כאילו, יש כאלימים, ויש את אלה שהם לא אלימים, ואם הם יורים הם לא פוגעים, והם מפספים, כאילו, זה יותר מצביע על המקום שבו הוא נמצא, מחילה. אני חושב שמדובר באמירה טיפשית ולא חכמה, אבל תסלח לי, אני חושב שמדובר בבכיינות, אני חושב שבמובנים מסוימים הימין לוקח את השיח לבכיינות, ואני חושב שמתי שהופכים את הבכיינות ל... אבל אתה היית נכבד. לא, אני חושב שהופכים את הבכיינות לשיטת עבודה, וזה גורם לכך שהביקורת העניינית לא באמת נשמעת. מאחורי כל הבלגן הזה עומד. מי נופך את הבא? מה לא היה ענייני? ברגע... מה לא היה ענייני? אני אומר שברגע שאתה הופך משפט טיפשי לתוכנות, אז שתרצה להגיד ביקורת אמיתית, אף אחד לא... הוא מחזיק תוכנית רדיו, פופולרית מאוד ברדיו, בפריים טיים. הוא אומר משהו שמדבר בעצבים הכי רגישים. הרי כל מה שאומרים פה על רצח רבין ורצח ראש ממשלה, אתה יודע, כל אחד זה. אני חושב שצריך להתייחס ברצינות לדברים שאנשים אומרים. זו לא אמירה טיפשית, ואסור להתייחס אליה ככה, כי אתה עושה לו מה זה הנחות, הנחות סלב אתה עושה לו. זו אמירה שאסור לה להאמר בשום קונסטלציה, בטח לא בפתחה של תוכנית כל כך מאוזנת, סליחה, קודם כל של ינון הכי מאוזנת, ואחר כך הדבר הזה, ועדיין, שווה בעצמך שאת האמירה הבלתי נסבלת הזאת הייתה אומרת עכשיו מירי רגב, איפה היינו? ברור, במקום לגמרי. עכשיו צריך לזכור, בואו צריך לזכור, אי אפשר לעשות הנחות לשמאל ותאמין להקשות עליו ככה. יכול להיות שיש גם מתורללים שם שיקחו את הדברים האלה, יקשיבו לתסכול הזה, ומישהו יגיד, תודה מה אני עושה? לא, האמירה הזאת שאין אף אחד, ואם יש, חסר מתורללים? או שמישהו יגיד, תודה מה אני... חסרים מתורללים אנחנו פה במדינת ישראל? לא, הוא בדק אותם אחד אחד. טוב, ברשותכם, פרסומות, קדימה, עוד, והפצקה האחרונה, אחרונה לערב. ואנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם, ותכף 10, ולכן אנחנו ביאללה תקתק. קדימה, תקתקו אותה. איזה ג'וש, רגע. טוב, אז אני רוצה לקדם בברכה את שר הבריאות החדש שלנו. ברוכים הבאים. כן, גם אם זה היה תיק ברירת מחדל, באמת שנורא רצינו שיש שם מישהו שכבר ידע לדבר, ירצה לדבר וידפוק על השולחן. אז שתי החלטות לדעתי ראשונות התקבלו, שתיהן בעיניי מצוינות. הראשונה זה הבדיקות, אבל השנייה אפילו עוד יותר. יש מישהו ששתם את הפה לכל הפקידים שיושבים שם בתוך משרד הבריאות ולא מפסיקים לקשקש. סחתן עליך, אדלשטיין. ערב טוב, השר לביטחון פנים החדש, אמיר אוחנה. קודם כל, בהצלחה בתפקיד החדש, אבל לפני שאתה בוחר מפכ"ל, הבעיה הכי מרכזית של המשטרה זה שימוש לרעה בכוח המשרה ואלימות משטרתית. אז כשאתה אומר שמי שתוקף שוטר דמו בראשו, אתה בעצם נותן כאן רישיון לשוטרים לאלימות בלתי פרופורציונלית נגד אזרחים. אדוני השר, קודם כל תטפל במשטרה. האזרחים הם אלה שצריכים את ההגנה שלך. כמו שאתם יודעים, יש הוראת שעה במדינת ישראל שבה אם יש איחוד משפחות, אז לא נותנים אזרחות באופן אוטומטי לערבי שמתאחד. אתמול, בדיון בוועדת חוץ וביטחון, ארגון עדאלה והמוקד להגנת הפרט באמון ממשלות זרות ניסו לשכנע את יושב ראש הוועדה לחוקק את זה בחוק. אתם יודעים למה? כי אז זה יגיע לבגץ ואז הם יפסילו את החוק. יש ציר עוקף דמוקרטיה שנקרא ארגונים שתולים, הישר לבגץ, וצריך להיזהר מזה מאוד. זה לא חוק. אני דווקא רוצה לברך, בימים הקרובים צפוי לעבור בכנסת החוק הנורווגי, ובזכותו ייכנס יצחק פינדרוס, מספר 8 ברשימת יהדות התורה, נציג בולדוזר, איש עשייה, שבלעדיו יש דור חרדי שלם שלא זוכה לייצוג בכנסת, ואני רוצה לאחל לו בהצלחה.
אוקיי, מתנו, זה לא חוק החיבור, זה הוראת שעה. הוראת שעה. נו, אבל בג"ץ, זה כבר 17 שנה הדבר הזה. וכל שנה מחדשים. נכון. ובג"ץ לא פוסל את זה. בג"ץ לא פוסל את זה. אז למה הארגונים השתולים רוצים להפוך את זה לחוק? אה, הם רוצים... כדי שילכו לבג"ץ. עכשיו הבנתי, ירדתי לסוף דעתך, יש כוח. שכוח גדול. אני רואה ש... ג'וש, לא להפריע בבקשה, עוד לא סיימנו. הערות בסוף התוכנית, תודה. תודה לכם, רבותיי. תודה לכם, מתן פלג. וג'וש בריינר, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו, אנחנו נהיה פה גם מחר ב9 אחרינו, בועז גולן עם האולפן הפתוח. וברוך הבא למחנה, שיהיה לכם המשך ערב נהדר ונפלא. צ'או, ביי, להתראות.